טוב, שלום לכולם, ברשות הרב ברשותכם. לפני בערך שנה, קצת יותר משנה, הגיע לראש הכולל שאלה הלכתית. הגיע אליו רבי דוד לנקרי, רב בית הכנסת שמש ומגן פה בכוכב יעקב, ובפיו שאלה. למי שיודע או לא יודע, רבי דוד לנקרי הוא שותף ללמוד מישהו על בעלות, במפעל של ייצור טחינה, טחינה ירושלים שכולנו מכירים אותה. ומה היה הסיפור? בימים כתיקונם המפעל הוא עובד, הוא בעצם בנוי על פועלים ערבים שמגיעים מהרשות הפלסטינית והם מגיעים לפה במשך 5 ימים בשבוע, הם באים לפה לישון בישראל במשך 5 ימים, לילה ויום, לילה ויום, חוזרים לחופשה המשפחתית, לסוף שבוע להורים, למשפחה שלהם, שם. ואז ביום ראשון חוזר חלילה, מגיעים לפה, וכן הלאה, ככה במשך 5 ימים, חוזרים 5 או 6 ימים, ומגיעים לשבת להורים. להורים, למשפחה. עכשיו, מה קרה לפני שנה וחודשיים? כולנו זוכרים, התחילה תקופת הקורונה. תקופת הקורונה, תקופה קשה לכלכלה הישראלית, אבל, ובעצם הצבא כבר הודיע מראש, זה היה קצת לפני פסח, הודיע מראש לכולם, לכל בעלי עסקים, דו לכם, הולכת להיות תקופה של עוצר. הדבר הזה הוא בעצם, מה שהוא אומר, זה שהפועלים, הם היו יכולים, הייתה להם, נפתחה בפניהם, נפתחו שתי ברירות, או להישאר בבית שלהם במשך כל התקופה הזו, או לבוא לפה ולשהות בישראל במשך חודש, חודש וחצי. בכל מקום הפועלים נאותו והסכימו שלבוא להישאר פה בישראל במשך חודש וחצי. בגלל הכסף, כן, מה לעשות, צריכים את ה20 שקל שלהם, ובגלל הכסף הם צריכים לבוא ולהישאר פה. עכשיו, אין שום בעיה, הכל היה מוסכם, הוא שמח, הם שמחו, הם שנים במפעל, יש להם חדר במפעל, בתוך שם, בקומה מספר 2 שם. ואיפה מתחילה הבעיה? הפועלים התחילו לעבוד, ועוד מעט מגיע יום שבת. פתאום הפועלים מצאו את עצמם במצב מאוד מוזר. הם נמצאים במפעל ביום שבת. מה הם עושים במפעל ביום שבת? באו לרבי דוד, אמרו לו, רבי דוד, אנחנו רוצים לעבוד יום שבת. אמר להם, מה פתאום? אסור לעבוד בשבת. אמרו לו, מה אסור לעבוד? מה נעשה? נסתכל על הקירות? מה נעשה? קידוש, הבדלה? מה נעשה בשבת? אנחנו רוצים לעבוד. אמר להם, תקשיבו, אתן לכם, תשבו, אל תעשו שום דבר, תקבלו שכר בטלה 30%. אמרו לו, לא רוצים שכר בטלה 30%, רוצים 100% ורוצים לעבוד. והם הגיעו, ורבי דוד הגיע לראש הכולל, אמר לו, תקשיב, מה אני יכול לעשות בדבר הזה? עכשיו, השאלה הזאת, האופציה השנייה פשוט הייתה שהם אמרו להם, אנחנו לא עובדים, אנחנו פשוט לא נבוא, או שנעבור למפעל אחר או משהו כזה, והדבר הזה משמעו סוג של קריסה כלכלית של העסק או פגיעה חמורה, שהמפעל לא יעבוד משך חודש, מפעל חיוני, והדבר הזה הוא באמת, הוא מסתכם בפרנסה של יהודי ובמפעל שלם. קצת גדול מאוד, אפשר להגיד. ובאמת, השאלה הזאת של רבי דוד לנקרי מצטרפת לשאלות רבות נוספות, שבמהלך כל הדורות, איך אומרים, בכל מדינה ומדינה, בכל עיר ועיר, עם ועם כלשונו, שואלים את השאלה הזאת בלי סוף, בכל מקום בעולם, בכל זמן בעולם. והשאלות האלה של הפעלת נכס על ידי גוי, הן שאלות מאוד מורכבות ומסובכות, שבדרך כלל גם כן מפנים אותן, לא לרבני בית כנסת, אלא לרבנים בסדר גודל גבוה יותר, כיוון שיש בהם הרבה מאוד מורכבות, ציבוריות גם כן, זה מגיע למשהו ציבורי גם כן בנוסף. ואכן, כפי שאתם ראיתם ונוכחתם, כשהתחלתם הלכות שבת, אתם יודעים, בנאדם שבא רוצה להתחיל הלכות שבת, הוא ככה מקבל איזשהו רוח השם נחה עליו, הוא קרא את ההקדמה של המשנה ברורה, של כרך ג' של שבת, הוא אומר, זה כל כך חשוב, אני רוצה להתחיל, הוא מתחיל רשמם ב' כבוד שבת, בוף, רשמם ג', רשמם ד', רשמם מ', הוא מרגיש שהוא מתרסק. שכירות, קבלנות, בלגן, אטומי, אנשים לא מבינים מה הולך שמה. אז פה מגיע, בעזרת השם, אני מקווה שהשיעור שלי, לבוא ולעשות סוג של סדר. אני הולך לדבר בעזרת השם על העקרונות של הבעיות שיש בכל הנושא הזה של הפעלת נכס על ידי גוי, ובפתרונות שהביאו הפוסקים בשביל לעקוף בעצם את הבעיה ולהתיר את
את האמירה. נוחי, אולי אם יתמזל מזלנו בסוף השיעור, גם כן ננסה לארגן פתרון הלכתי, על פי מה שלמדנו, לרבי דוד לנקרי. עכשיו, השיעור יהיה בנוי במבנה, סוג של מבנה פקיעותי. לא נתעמק בכל הסברות של כולם, אנחנו נדבר על הדברים בצורה קצת יותר פקיעותית, כדי שאנחנו נקיף וננסה לגוע בדברים החשובים של ההלכות הללו. כדי שאנחנו בעצם, כל שאלה שתבוא בעזרת השם לפתחנו בנושא הזה, אנחנו נדע איך להתמודד איתה ואיפה לחפש, מה שנקרא. טוב, הבעיה הראשונה שאנחנו מדברים עליה, אתם יודעים שיש שלוש בעיות כשמדובר על הפעלת נכס מלאכת גוי בשבת. יש שלוש בעיות מרכזיות שאנחנו מדברים עליהן. מה הם שלוש הבעיות? יפה, בהתחלה יש לנו אמירה לנוכרי. יפה. הבעיה השנייה, שכר שבת. והבעיה השלישית? מריטן. יפה. עכשיו, נדע. עכשיו אנחנו נתחיל לדבר על אמירה לנוכרי. עכשיו, אמירה לנוכרי, המקור שלה, לפי הפוסקים, הסמג מביא, אתם רואים אצלכם מקור מספר 3, הסמג מביא בשם המכילתא, שהמקור לאמירה לנוכרי בפסוק בספר שמות, דווקא מדבר על פסח, אבל לומדים גם לגבי שבת, כל מלאכה לא יעשה בהן, לא תעשה אתה, לא יעשה חברך, לא יעשה הגוי מלאכתך. מכאן אומר הסמג, אבל אל תדאגו, זה לא דאורייתא, זה רק אסמכתא בעלמא. אסמכתא מהפסוק, לא יעשה בהם, ככה אומר הסמג. עכשיו, שימו לב לדברי הרמב״ם במקום מספר 1, אנחנו נלמד עכשיו קצת על הנגזרות של אמירה לנוכרי. אומר הרמב״ם, אסור לומר לגוי לעשות לנו מנחה בשבת, אף על פי שאינו מצווה על שבת, ואף על פי שאומר לו מקודם השבת, ואף על פי שאינו צריך אותה מנחה, אלא לאחר השבת, ודבר זה אסור לדברי סופרים, כדי שלא תהיה שבת קלה בעינה ויבוא לעשות בעצמו. הרמב״ם מלמד אותנו שאמירה לגוי הקלאסית זה בעצם כשאני בא לגוי, נקרא לו מוחמד לצורך העניין, אנחנו מדברים על פועלים ערבים פה, ואנחנו באים לגוי, אומר, תקשיב, מוחמד בשבת, תבוא, תדליק לי אש. זו אמירה לגוי קלאסית, פשוטה, ברורה, אסורה בפוסקים. אבל, אומר הרמב״ם, יש לה שתי נגזרות. נגזרת ראשונה, זה מצב שבו אני אומר בשבת לגוי לעשות עבורי מלאכה ביום ראשון. למשל, אני בא אליו ואומר לו, תקשיב, גוי יקר, תעשה לי מלאכה מחר, תדליק לי אש מחר ביום ראשון. זו גם אמירה לנוכרי. ממצוא חפצך ודבר דבר. זה דיבור אסור. הרמב״ם מכנה את הדבר גם הזה אמירה לנוכרי, כאן בא בהלכה. דבר שני, נגזרת שנייה, שהאמירה שלי היא ביום חול והפעולה בשבת. אני בא לגוי ואני אומר לו, תקשיב, ביום שלישי, אומר לו, תקשיב, תעשה טובה, תעשה עבורי מלאכה ביום שבת הקרוב. זו גם אמירה לנוכרי. שימו לב, או המלאכה בשבת, או האמירה בשבת. בשני הדברים הללו יש פה אמירה לנוכרי. שתי נגזרות של אותה גזרה. עכשיו מוסיף הרמב״ם דבר מעניין. אומר הרמב״ם, מה קורה כאשר אין בכלל אמירה לגוי? הגוי בא מיוזמתו, אומר לך, תשמע, אתה החבר שלי, אני רוצה בשבילך לעשות מרבסת, משהו חבל על הזמן. הוא עושה לך, ככה הוא בא, הוא רוצה לעשות בשבילך מלאכה בשבת, מיוזמתו. עכשיו, הוא בא מיוזמתו ומדליק בשבילך אש. הדבר הזה אומר הרמב״ם, אסור. שימו לב, ברמב״ם מקום מספר 1, גוי שעשה מלאכה מעצמו בשבת, אם בשביל ישראל עשה אותה, אסור ליהנות באותה מלאכה עד מוצא שבת. אסור ליהנות מהמלאכה. גם כשאין בכלל אמירה לגוי, כשהגוי בוחר מעצמו לבוא ולעשות בשבילך מלאכה, להדליק לך אש בשבת, הדבר הזה הוא אסור. למה הוא אסור? קודם כל, מאיפה המקור של האיסור הזה? זה בגמרא במסכת שבת, זה משנה במסכת שבת דף קכ"ב. נוכי שהדליק את הנר לעצמו, משמע, משתמש לאורו ישראל. אבל אם בשביל ישראל, אסור. למה אסור? מסביר התוספות על אתר, חשש שמא תבוא ותגיד לו. כלומר, שימו לב עד כמה רחוק הפליגו חז"ל בגזרה הזאת של אמירה לנוכרי, זה לא סתם איסור דרבנן. איסור דרבנן מאוד חמור. ולמה זה? אתם צריכים להבין שכש...
היום, אולי, היום במיוחד כאן ובישראל זה פחות מצוי, אבל תמיד עם ישראל היה גר, יהודים היו גרים בשכנות עם גויים. והשימוש בגוי בשבת זו דרך הכי הכי קלה והכי פשוטה לעקוף את כל איסורי שבת. תעשה בשבילי את זה, תדליק בשבילי, תלך בשבילי, תעשה בשבילי, אין לך שבת. אומרים חז"ל, הדבר הזה הוא יכול להיות פרצה אדירה בחומות השבת. אז אנחנו גוזרים אמירה לנוכרי, ואנחנו בנוסף גם כן גוזרים, מה שנקרא, סותמים את כל הפינות, באופן כזה שלא יהיה מצב שתנצל את הגוי בשביל להפוך את שבת ליום חול. ולכן ראינו שיש גם כן את שתי הנגזרות הללו שמביא הרמב״ם, כשרק האמירה בשבת או רק המעשה בשבת, וגם כשהגוי עושה מיוזמתו, הדבר הזה הוא אסור שמא תבוא ותגיד לו. עכשיו שימו לב שמתוך האיסור הזה שמופיע במשנה בשבת, גם כן מבצבץ סוג של היתר שהוא הפתח מילוט היחידי כמעט שיש באיסור אמירה לנוכרי, והוא כשהגוי עושה עבור עצמו ומיוזמתו. אני ארשום את הדברים האלה כי זה ממש חשוב. מיוזמתו עבור עצמו. לא, עבור עצמו, לא, אסור. אם זה עבור ישראל, זה אסור. אם זה גם, זה גם אסור. רק שזה מיוזמתו עבור עצמו. מה זה מיוזמתו? מיוזמתו הכוונה בלי אמירה שלי. בלי יוזמה שלי, בלי התערבות שלי. עבור עצמו, הכוונה עבור עצמו ולא עבור ישראל. באופן הזה מותר לי ליהנות מהמלאכה של הנוכרי בשבת, ורק באופן הזה. כל זה עד כאן הגזרה של אמירה לנוכרי. עכשיו, טוב, עכשיו אנחנו נתחיל לדבר על הפתרונות שמוצאים בפוסקים לאמירה לנוכרי. פתרון ראשון שאנחנו מכירים אותו, מפורסם, מופיע בהרבה מאוד גמרות, אצלכם בגמרה בגיטין במקור 4, דברי רבה, על העניין של כתיבה, העניין של כתיבה של שטר, של נוכרי, נוכרי כותב עבורך בשטר כדי שתקנה בית בארץ ישראל, זה גמרה מפורסמת, והגמרה מסיימת במילים, ואף על גב דאמירה לנוכרי שבות, משום יישוב ארץ ישראל לא גזרו רבנן. בעצם ההיתר הראשון שאנחנו פוגשים באמירה לנוכרי, אני מדבר, שימו לב, יש הרבה היתרים. יש עוד כמה היתרים שאני לא אמנה אותם בשיעור, אבל אני מדבר על היתרים שהם רלוונטיים לעניין של תעסוקה של גוי בשבת, שמביאים אותם בדרך כלל הפוסקים. אז דבר ראשון זה יישוב ארץ ישראל. יישוב ארץ ישראל זה היתר ראשון שהתירו אותו הפוסקים. עכשיו, עד כמה למתוח את היתר הזה, זו שאלה בפוסקים. אבל באופן עקרוני, בשביל יישוב ארץ ישראל, רש"י למשל כותב, כדי לגרש את עובדי כוכבים, להושיב ישראל במקומם, בארץ ישראל, התירו אמירה לנוכרי. כל מצווה. איך? אולי כל מצווה חשובה גם. לא, התוספות שם כותב שלא התירו שום מלאכה דאורייתא לאמירה לנוכרי, חוץ מזה. יש משהו מיוחד, זה משהו חריג, יישוב ארץ ישראל, שדווקא אותו התירו לגוי, שתגיד לגוי לעבור עבירה דאורייתא של כתיבה. של כתיבה ובשבת. זה פתרון ראשון שהופיע בפוסקים. פתרון שני שווה פוסקים, שימו לב, אמירה לאמירה. זה היתר מפורסם שמופיע בחוות יאיר. חוות יאיר, הוא אמר שאם אתה אומר לגוי שיגיד לגוי לעבור עבירה בשבת, הדבר הזה הוא לא אסור משום אמירה לנוכרי. החוות יאיר מן הסתם, הוא התיר את הדברים האלה רק בצורך, אבל כי ודאי שאתה לא תעתיר את הדבר הזה בשופי, אתה תבוא לבטל את כל איסורי שבת ככה. אז בצורך, הוא אמר חוות יאיר שאפשר, שהדבר הזה הוא לא שייך בו אמירה לנוכרי. אם יש פה אמירה לאמירה. מה הרעיון שעומד מאחורי היתר הזה? אנחנו למדנו שהחז"ל גזרו אמירה לנוכרי שלא יבוא להפוך את שבת ליום חול, לא יעשה משחקים עם שבת. אם ככה, כאשר אני עושה אמירה לאמירה, אז בעצם יש פה סוג של היכר, יש פה סוג של הרחקה, וההרחקה הזאת היא זאת שגורמת לי, תמנע ממני, בסופו של דבר, לבוא ולהשתמש בהיתר הזה בשופי. תמיד אני אזכור, רגע, שנייה, אני צריך להגיד לגוי? להגיד לגוי. אז לא שאני אומר לגוי, טוב, תדליק לי אש, טוב, תעשה לי זה. אני תמיד, הדבר הזה יגרום לי תמיד לזכור שאני לא הולך לשחק עם יום שבת, רק במצב שיש בו צורך גדול. הפוסקים, הרבה מהם לא אהבו את היתר הזה של חוות יאיר. למשל, לברכי יוסף, הוא לא קיבל אותו.
ועוד פוסקים ביחד איתו. למה? למה לא קיבלו את היתר הזה? הגוי שאתה אומר לעשות לעצמו. אה? הגוי שאתה אומר לעשות לעצמו, מה יהיה היחסים? אתה אומר, הגוי אפשר, הוא יכול לעשות מעצמו, אז... אני אעשה לך, מה הבעיה? מה אתה משנה אותך? נכון, אבל הבעיה היא שמה אתה תבוא ועכשיו תתחיל לשחק עם זה. אז ברגע שיש אמירה לאמירה, אז אתה יוצר סוג של הכר בשביל עצמך. זה מה שחשוב, הכר בשביל עצמך. עכשיו... אבל צריך לזאת מלאכתך נעשה. או, יפה מאוד. שימו לב מה אמרנו לידור, דבר נפלא. הם אומרים, תסתכל על מה שכתוב במחילתא, לך למקור הדברים. מה אומר הסמג? הסמג אומר, כל מלאכה לא יעשה בהן, לא תעשה אתה ולא יעשה חבך ולא יעשה הגוי מלאכתך. מה זה משנה אם זה גוי אחד שעשה, או שאתה אמרת לגוי שיאמר לגוי שיאמר לגוי שיעשה. סוף סוף, יש פה גוי שעושה מלאכתך. זה מה שאומר לנו לידור, והוא צודק. באמת, אומרים שם הפוסקים, מה זה משנה, מה חולל את הפעולה, אמירה שלך, אמירה של גוי. בסופו של דבר, יש פה גוי שעושה עבורך מלאכה בשבת. ולכן הם לא אהבו את היתר הזה. מכל מקום, המשנה ברורה ועוד הרבה פוסקים, אחרונים, הם מצרפים את היתר הזה של אמירה לאמירה בשביל להתיר כל מיני איסורים. בסדר? זה היתר השני. היתר שלישי ואחרון, שובה הפוסקים, שהוא לעניין אמירה לנוכרי, ופה אנחנו נצטרך להיכנס לעובי הקורה. בתוך הלכות אמירה לנוכרי, בתוך הנושא של סחירות וקבלנות וכל מה שמופיע במשנה ברורה שם בשולחן ערוך והרימה. והוא הפתרון של, שדיברנו עליו ברמז בהתחלה. אנחנו אמרנו שאם יש פה יוזמה של הגוי והוא עושה עבור עצמו, אז הדבר הזה הוא כבר אין בו אמירה לנוכרי. למדנו את זה מהמשנה בשבת. השאלה היא איך אני מגיע למצב שבו הגוי, אומנם מיוזמתו אני יודע, אני פשוט לא אגיד לו כלום, אני לא אגיד לו לעשות. אבל איך אני מגיע למצב שהגוי עושה עבור עצמו את המלאכה שאני רוצה שהוא יעשה אותה? אז זה דבר שהעריכו בו מאוד הפוסקים. והתשובה לשאלה הזאת היא מופיעה ב... בגמרא במסכת עבודה זרה לפניכם. מקור מספר 5. הגמרא מסכת עבודה זרה היא דנה בהריסות הגוי בשבת. גוי שהוא הריס בשדה שלי בשבת. מה זה הריס? הריס זה הסכם תעסוקה כזה שהגוי הוא בעצם מקבל לסוג של איזושהי בעלות מסוימת על חלק מהנכס, השדה שלי. הוא פועל ופועל ופועל ומשקיע במשך כל השנה, ואז בסוף השדה מניב רווחים. השדה מניב למשל 100 טון של עגבניות. והוא מקבל אחוזים. זה הסכם הריסות. אומרת לנו הגמרא במסכת עבודה זרה, היא מדברת שם על עניין של מרית עין, אבל תוך כדי הדברים, היא אומרת שהריסות, הגוי מותרת בשבת, מותרת בשבת. זה מה שהיא אומרת. אבל כמה, דף אחרי, עמוד אחרי בגמרא, הגמרא שם אומרת, ממש אותה גמרא, שישראל ועובד כוכבים, אתם רואים לקראת סוף מספר 5, ישראל ועובד כוכבים שקיבלו שדה בשותפות, לא יאמר ישראל ועובד כוכבים, תול חלקך בשבת ואני בחול. ואם יתנו מתחילה מותר, ואם באו לחשבון אסור. כלומר, אם אני שותף עם הגוי, שימו לב, לא הסכם הריסות, אלא הסכם שותפות עם הגוי, והגוי מעצמו, מעצמו, בלי אמירה שלי, עובד בשבת בנכס, ואני לא גיליתי דעתי שאני מושך את הידיים מן המלאכה של שבת, כי בסוף החודש אני אומר לו, בוא נעשה חצי חצי, או אני אטול את השכר של יום ראשון, במקום שכר של יום שבת, אני אומר לו את הדברים הללו. באופן הזה אומרת הגמרא, יש פה איסור אמירה לנוכרי. שימו לב, הסכם הריסות עם הגוי אין אמירה לנוכרי, הסכם שותפות עם הגוי שהגוי עושה מיוזמתו, יש אמירה לנוכרי. למה? זו שאלה שדן בה ארן, על אתר, על המקום, במסכת עבודה זרה. אומר ארן, הוא עושה הבחנה בין השותפות לבין האריסות. אומר, מה ההבדל ביניהם? בשני המצבים אני לא אמרתי לו. למה פה יש אמירה לנוכרי? פה אין. אומר ארן, השאלה הגדולה היא על מי, וזה הפתח לדעת את ההבדל ביניהם, זה על מי מוטלת המלאכה. שימו לב, בארן, מזכור מספר 6, סוף דברי הר"ן, אומר הר"ן, דהתם,
כשהוא משווה ביניהם, בין ההריסות לבין השותפות הזו, אומר, דעתם עבודת השדה, הישראל נמי רמיה, אבל לך כולה העובד כוכבים רמיה, ולו הישראל כלל. כלומר, פה מגיע לנו הר"ן את המפתח הגדול, לדעת איך אני מעביר את, את העבודה, ואני מטיל אותה ממני עליו, איך אני, גורם לו לעבור עבור, לעבוד עבור עצמו, וזה על ידי שאני גורם, על שאני מטיל את המלאכה עליו. אם המלאכה מוטלת בנכס רק על הגוי, בדבר הזה אני אומר שזה מיוזמתו עבור עצמו. אבל אם המלאכה מוטלת עליי או גם עליי, כמו שותפות, שהמלאכה היא מוטלת גם עליי בשבת, כי אנחנו שותפים בעסק, אז הדבר הזה הגוי בעצם עושה לא עבור עצמו, אלא עבורי. הוא שליח שלי. ככה אומר הר"ן. עכשיו, החילוק הזה של הר"ן כבר יוצר לנו איזשהו חיץ מאוד מאוד גדול ומשמעותי בין סוגי הסכמי התעסוקה. אם אני למשל מדבר על קבלנות, על מי מוטלת המלאכה? על הגוי. אם אני מדבר למשל על הריסות, על מי מוטלת? על הגוי. אם למשל אני מדבר על שכירות נכס, אני אומר לגוי, תקשיב, תזכור את הנכס, אתה רוצה לזכור נכס, אתה רוצה לזכור את המפעל שלי, זכור, תשלם לי חודשית, דמי שכירות, תעבוד, תעשה מה שאתה רוצה. על מי מוטלת? על הגוי. לכן בכל המצבים הללו, שכירות נכס, הריסות, קבלנות, אין דין אמירה לנוכרי. כי במצבים הללו, הגוי עושה מיוזמתו עבור עצמו, כי מוטלת עליו. אבל בשותפות ובשכירות יום, יש אמירה לנוכרי. ואז באים השואלים האחרונים ושואלים שאלה מאוד מאוד פשוטה. מרשג, שכן ערוך הרב, הם שואלים, רגע, אני לא מבין. אבל מה לגבי שכירות יום? על מי מוטלת המלאכה של השכיר יום? על מי מוטלת? גם על הגוי. אז למה בזה יש אמירה לגוי? קושיה גדולה על הר"ן. אתה אמרת לי שאת כל תלוי על מי מוטלת. למה שכירות יום זה נקרא שזה מוטל, שזה אמירה לנוכרי? הרי מוטלת עליו, מי עושה? הוא עושה. כדי לענות על השאלה הזאת, הפוסקים, הם... שכירות יום יש לשנות פריון. שכירות יום, כן. אז אומר פריון. זה לא שאתה אומר לו, קח 300 שקל, תעשה לי זה וזה ועשה מה שהוא רוצה. נגיד שאתה אומר על היום הזה, זה כן קשור אליך. כן, אבל המלאכה היא מוטלת עליו. מי עובד? בסדר, אני שואל. יש לך כמה מלאכה בשבת, אתה עובד בשבת. בקבלנות, הריסות וכל זה. מה אכפת לי, עובד בשבת, עובד בשבת. אין איזה שום מפקמינה, והוא יעשה מה שבא לו. אבל בשכירות יום, אם הוא יעבוד, ישלם ויקבל 300 שקל. אם הוא יעבוד, יקבל 150 שקל. כאילו, יש לך אינטראקציה ישירה עם הדבר הזה. יפה. עכשיו, אתה אומר את הדברים, אבל אני רוצה להגדיר אותם. איך אנחנו מגיעים למצב שבו אנחנו יודעים בדיוק, אנחנו נדבר, אתה צודק, אני רק רוצה לדבר על הגדרים, בצורה יותר, מה שנקרא, חדה. אומרים האחרונים, הפוסקים, המפרשים, הם אומרים דבר כזה. צריך, זה עולה מהדברים שלהם, לא ראיתי מי שדבר, זאת אומרת, הדברים האלה בצורה מפורשת, אבל ככה עולה מהדברים שלהם, לדעתי, בצורה ברורה. שהשאלה הגדולה היא, האם הגוי שעליו מוטלת המלאכה הוא אדון על המלאכה או שהוא עבד של המלאכה? בקבלנות, שכירות נכס והריסות, הגוי הוא אדון על המלאכה. בשכירות יום, הגוי הוא עבד של המלאכה. תראו את הדברים הללו ב... אני אסביר קצת יותר תכף, רק תראו את הדברים הללו ב, במקור מספר 7. בואו נתחיל עם 8. תראו את אסמה. אסמה, בכל של משפט, דן בהבדל בין סוחר לקבלן. לעניין הונאה וכו', אבל בואו תראו מה הוא אומר. אומר אסמה, הסוחר את חברו פירוש ששכרו לעבודתו יום יום. דהו כפועל גמור, ודין עבד יש לו. אבל קבלן דגומר המלאכה לסוחרה לצורכה אימת שירצה, אין לו דין עבד. כלומר, פשוט, הקבלן הוא בעל הבית, הוא אדון על המלאכה. השכיר יום הוא עבד, ואם הוא עבד, אז מה שהוא עושה בשבת, הוא לא עושה עבור עצמו, אלא הוא שליח שלי. זה החילוק בין אדון לבין עבד. כשהוא אדון זה מוטל עליו,
כשהוא עבד, זה מוטל עליי, והוא עושה את השלוחות שלי. עכשיו, זה מאוד יפה להגיד, אדון, עבד, נחמד, אנחנו רוצים גדרים, גדרים ברורים. איך אנחנו יודעים מתי הגוי הופך להיות מעבד לאדון? איך אנחנו עכשיו הופכים את השכיר יום שלנו, הופכים אותו להיות אדון על המלאכה? איך? איך בפועל עושים את זה? אז אומרים לנו, אז הגמרא אומרת לנו, וגם הפוסקים, אני אביא את הדברים עכשיו אחד לאחד, שהשאלה היא אם יש קציצה על המלאכה ועל השכר. הגמרא מסכת שבת, לפניכם, באה ואומרת במקור 9, תנו רבנן, אין משלחין איגרת ביד נוחי ערב שבת, אלא אם כן קוצץ לו דמים. מותר לשלוח איגרת ביד נוחי בערב שבת שילך ויצא חוץ לתחום וכו' ביום שבת, מתי מותר לי? כאשר אני קוצץ לו דמים. אם קצצתי לו דמים, מה עשיתי בזה? אומר הרשב"א בשו"ת שלו במקור 10, לפי שכל שלא קצץ לו ולא יתנה לו שכר, אין דעת הגוי סמוכה בכך ובידי ישראל כעסיק. אם אין קציצה דמים, אין קצת שכר על המלאכה, מה הסיבה שהגוי עושה אותה בשבת? בשבילי. למה שאני אעשה בשבילי? אני אעשה בשביל עצמי, אני עושה אותך טובה. אבל אם יש קציצה על המלאכה, על השכר, הוא מקבל את העבודה אליו. אבל זה לא מספיק. בנוסף לדבר הזה, גם צריך קציצה על המלאכה, לא רק על השכר. צריך גם קציצה על המלאכה. למה? כאשר הגוי... כאשר הגוי, הוא מקבל מלאכה מוגדרת. אתה תצפור לי בגד, תבנה לי בית, תדוש לי את כל השדה. מלאכה מוגדרת, קצוצה. במצב הזה הגוי יכול להשתלט עליה. הגוי יכול לקבל אותה. הוא יכול להיות אדון עליה, כיוון שהיא מוגדרת. אבל אם המלאכה היא בלתי נגמרת, כמו למשל, אתן לכם דוגמה, עבודת פקידות, עבודת מזכירות, יש פה חלק שעבדו בבנק. כשאתה פקיד בבנק, אז מה שאתה עושה, אתה בעצם עבד. כיוון שאתה לא יכול להשתלט על המלאכה. המלאכה לא נגמרת. תמיד יש עוד קונים, עוד קליינטים, עוד אנשים שבאים. גם כשאתה עובד שכיר בחנות, אתה שומר על חנות, אתה שם עומד בקופה, זה מלאכה לא נגמרת. אלה מלאכות שבאופן מהותי הן מלאכות של שכירות יום. ולכן גם אתה מקבל עליהם שכר פר שעה, פר יום. כי אתה לא יכול לשלוט במלאכה הזאת. אז אנחנו ראינו בעצם שהגוי הוא הופך להיות בעל הבית, אדון על המלאכה, כאשר יש קציצה על השכר ועל המלאכה. עכשיו אני רוצה, בשביל שתבינו למה אני מתכוון, אני רוצה לתת לכם איזשהו סוג של דוגמה. חייל, מעולם הצבא, בסדר? ככה שיהיה לכם, שיהיה נחמד. תמיד מדברים על הצבא, אז אנשים שמחים. זה תלוי כמה זמן, אנחנו בין אישים. עכשיו, החייל יושב בסטריפ שם, מדבר עם החברים שלו, כמובן דברי תורה, עד שמגיע מפקד המחלקה. בבוקר, שם, בא, אומר לו, שרבני, היום אתה תורן מטבח. אז ככה דניאל מקבל את זה ככה בצורה כזאת, ככה בסדר, בזה. שמח, יש לי את הזכות לעשות תורנות מטבח בעם ישראל וכו'. עכשיו, הוא מגיע למטבח והוא רואה הרמה של כלים. עכשיו, אומר, טוב, בסדר. במה אפשר להתנחם? אפשר להתנחם בזה שכשאני אסיים את הרמת הכלים הזו, אני יכול לשבת לעשן סיגריה. לכאורה. נכון? מקסימום אחרי זה, יהיה עוד הרמת כלים. אתה יודע, יש איזה סך מוגדר של כלים שאתה מקבל בסופו של דבר. ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב. אני רק אסיים אותם, אני יושב, ישן סיגריה. עכשיו, כשאני עושה את זה, בעצם אני יכול להזדרז. כי כשאני מזדרז, אני אקבל את החופש יותר מהר. זה נקרא מלאכה נקצצת. אבל דמיינו לכם מה קורה תורן מטבח. כן, המודל של תורן מטבח. אבל מה קורה למשל כשהמפקד מחלקה שלך, הוא מגיע ואתה יושב בסטריפ ומדבר עם החברים שלך דברי תורה, והוא בא ואומר לך, שרבני, היום אתה תורן רס"פ. פניך בכלל כבושים בקרקע. ולמה פניך כבושים בקרקע? אני אספר לכם בדידיעה ועובדה. יום אחד אני הייתי תורן רס"פ,
והרס"פ הגיע, והוא אמר לי, תקשיב, אמר לי ולחבר שלי, תקשיבו, תזרקו את הפחים ותנקו את הסטריפ ותבואו אליי. תסיימו, תבואו אליי. עכשיו, אני אמרתי, בסדר, נו, תענוג, נסיים את הפחים, ננקה את הסטריפ ונבוא אליו, נשב לנוח קצת, אולי ביחד. אנחנו מסיים את הפחים, אני מזדרז במלאכה שלי, אני מסיים את הפחים, אני מסיים את הסטריפ ומגיע אליו. אז מגיעים אליו מוקדם יותר מהצפוי, הוא ככה, הוא לא מבין, הוא קצת בשוק, והרס"פ אומר לי, ככה מגרד בראש, תנקו את הרחבה. עכשיו אמרתי לעצמי, אני לא מבין, הרי אף פעם הוא לא ביקש מאנשים לנקות את הרחבה, אז למה, מה נשתנה היום מיומיים? ואז הבנתי את הדבר הגדול, החשוב הזה שכל חייל צריך להבין, שתורן רס"פ זו מלאכה בלתי נקצצת. תמיד יש עוד. ואז ממילא כל המלאכה, כשאדם הוא תורן רס"פ, הוא עושה את המלאכה בעצלתיים. כי הוא יודע שבכל מקרה מחכות לו עוד כל מיני מלאכות בהמשך. זו דוגמה קצת קוריוזית בשביל להבין מה ההבדל בין שכיר יום לבין קבלן. כשיש לך מלאכה נקצצת על המלאכה וקציצה על השכר, במצב הזה שימו לב, קציצה שכר ושכר ומלאכה. במצב הזה, קציצה, זו מילה חשובה פה. במצב הזה, שימו לב, את כל השרשרת. במצב הזה של קציצה על השכר והמלאכה, הגוי, הוא נקרא אדון על המלאכה. ואם הוא נקרא אדון על המלאכה, סימן שהמלאכה מוטלת עליו, הצלחתי להטיל אותה עליו, וכשהמלאכה מוטלת עליו, אנחנו מגיעים לרן, יוצא שהוא עושה אותה עבור עצמו. אבל אם אין את כל התנאים הללו, אז הגוי עושה עבורי. עכשיו אני רוצה לדון בשתי נקודות קטנות. דבר ראשון, מה דעתכם על הסכם התעסוקה הבא? הבעל המפעל אומר לפועל, תקשיב, על כל, בוא נגיע למקרים שדיברנו עליהם פוסקים, על כל מטר ומטר שתדוש בשדה שלי, תקבל קילו קמח. תדש תבוע. על כל מטר ומטר תקבל קילו קמח. על כל אמה ואמה שתתפור בבגד, בבד שאני מביא לך, תקבל 10 שקלים. שכר קצוץ, מלאכה לא קצוצה. בוא נחשוב, מה אתה אומר לזה? שכר קצוץ, מלאכה לא קצוצה. כי בעצם הוא יכול לעשות את זה לסוף. כאילו הוא לא... שכר לא קצוץ. לא, שכר קצוץ, זה קצת שכר, זה פר, כאילו. אבל השכר לא קצוץ, כאילו לא עובד. אז שימו לב כמה חשוב לדקדק בדברים. תראו, שימו לב טוב. מה קורה כשיש לי את ההסכם הזה? בעצם מדובר על מלאכה שמוטלת על הגוי. זה הסכם קבלנות, אבל לא קלאסי. למה? כי במקום שתהיה לי קציצה אחת, יש לי 100 קציצות. בעצם כל מטר ומטר שאני דש, כל אמה ואמה שאני תופר בבגד, זה הסכם תעסוקה שעומד בפני עצמו. ככה אומר שולחן ערוך רב, ככה אומרים, אומר המהרש"ג. הם דנים בשאלות הללו, והם אומרים שהדבר הזה מוגדר כקבלנות. במקום שתהיה קציצה על כל המלאכה, יש קציצה, כי הגוי יכול להפסיק באמצע ולהגיד, טוב, סיימתי, אני בעל הבית. מספיק לי 4 פעמים, 4 הסכמים כאלה. 40 מטר דשתי, 40 זה, אני אקבל, שלום על ישראל. מדובר פה בעצם בקציצות, קציצות, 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 ולכן ההסכם הזה הוא מוגדר כקבלנות, ולא תהיה בו אמירה לנוכרי. בסדר? כן. אם למשל בעל אולם שמחות אומר לגוי, מהכל בעל אתה רוצה להכניס פה לעולם, זה עולה 10 שקלים, מינימום לאירוע זה 100 אנשים. למשל קבלנות. עוד פעם, מה ההסכם? אומר, על כל בעל שאתה מכניס לאירוע שלך, אני מקבל, זה עולה לך 10 שקלים. מה, בעל הבית הוא יהודי? כן. והוא אומר, הגוי מביא לו קליינטים? כן, הוא אומר, תקשיב, אתה רוצה לעשות פה אירוע? כל בנות שאתה מביא, אתה מקבל 10 שקלים, אבל אני דורש שתביא לי מינימום 100 אנשים. עכשיו, כביכול זה קשה לקבלנות, לא יודע. הוא מגייס אנשים? כן. בוא נחשוב, יש פה קציצה על המלאכה?
המלאכה פה זה בעצם בן אדם, תביא לי בן אדם, זה מלאכה. בן אדם אחד תביא לי, על כל בן אדם תקבל 10 שקלים. אז למרות שהוא מתנה את זה בסך מסוים, זה לא משנה. אז זה תיתן לאנשים. אה? הוא חייב לאנשים. בסדר, אז בעצם יוצא שהתנאי שלו זה לא אדם אחד, זה 100 אנשים. כלומר, תביא לי 100 איש, תקבל, ככה, ככה. נכון? אם הוא אומר לו, אני צריך מינימום של 100 אנשים, אז זה קצת יוצא. באמת, זה יכול לשבת עכשיו. לא, זה מצד קבלנות. מצד קבלנות זה לא משנה, יש פה קציצה על 100 איש. לא חשוב, 100 איש זה המלאכה המוגדרת. 100 איש שווה 10 שקלים על כל בן אדם, לא משנה, זה אומר במילים אחרות 1,000 שקל. זה כמו שאגיד לך, היה, תעשה לי כל מטר 10 שקל, אבל לפחות... כן, אבל בואו תשימו לב, אני פה מלאכה בכלל. לא, בסוף העולם הזה פועל בשבת על ידי גויים, כאילו... אבל להביא בן אדם זה לא מלאכה. אה, להביא, תצא להגיד לי, זה מלאכה, איפה זה קודם כל. כן, נבל למשל... נגיד לעשייה כבמונית. כן, נגיד, כלומר, דבר שיש בו מלאכה של, למשל, תדוש בשבילי, תתחם בשבילי בשבת, תתפור בשבילי בגד בשבת, תכתוב בשבילי בשבת. זה מודע כמלאכה. אתה יכול לחזור גם על שתי, אמרנו ששתי רק קציצה למלאכה. כן. נכון, זה נגיד, על כל מיני תקבל 10 שקל, ומה הדבר השני? קציצה על השכר. לא, זה, כאילו, זה שם יש את שני. שתי דברים, גם 10 שקל על כל דבר וגם על כל מיני. כן. יפה. אז אנחנו מתקדמים. יש מציאות של כאילו אחד מהם, זאת אומרת, אתה תקבל שכר על כל מיני. כן. והוא לא אמר לו כמה שכר, אז אני אקח כאילו קציצה. כן, דין האיגרת של הרשב"א, כן. ברש מ"ז. הרשב"א אומר, אם אתה שולח את הגוי, אתה קוצץ לו על המלאכה, תשלח את האיגרת, זו מלאכה מוגדרת. אבל הוא לא אומר לו כסף, אז יש קציצה על המלאכה ולא על השכר. לכן בדידי כעסיק, בישראל כעסיק. יפה. עכשיו, אני מסכם. אני מסכם. כמובן, בשורה אחת אני אומר, אם הגוי, אם מדובר בהסכם קבלנות, אבל אני אומר לגוי, טוב, תעבוד אבל גם בשבת, אז בעצם זה עדיין אמירה לנוכרי, כי אני נופל על העניין של יוזמתו. בסדר? זה רשב"א שמדבר על השבת, שמדבר על הדבר הזה, זה חשוב, כאילו רק אמרתי את זה בקצרה. אני מסכם, הפתרונות של אמירה לנוכרי, יישוב ארץ ישראל, אמירה לאמירה, והטלת המלאכה לגוי. ועכשיו אנחנו עוברים לשכר שבת. שכר שבת, רבע, בסדר. שכר שבת, אני, טוב, שכר שבת, המקור שלו אצלכם במקור 11, בבא מציע. הזכורת הפועל לשמור על הפרה, לשמור על התינוק, לשמור את הזרעים, אין נותנים לו שכר שבת. לפיכך אין אחריות שבת עליו, היה שכיר שבת, שכיר חודש, שכיר שנה, שכיר שבוע, נותנים לו שכר שבת. מה זה שכר שבת? שכר שבת, זה בעצם פעולה שהיא מותרת בשבת. שמירה, להשגיח, שמירה על הפרה, שמירה על הזרעים וכולי. פעולה ששם, הוא לא עובר, גם יהודי יכול לעשות את הפעולה. זה אגב הפעולה של המלאכה. אין במלאכה, זה מלאכת היתר. רק שמלאכת היתר הזו, היא בעצם, יש בה איזושהי בעייתיות. מה הבעייתיות? אתה, יש כוונה, אני אגדיר את זה ככה, כמו שעשיתי פה, יש כוונה ישירה ליהנות מזמן שבת. כלומר, מלאכת היתר כזו, זו מלאכת היתר, שימו לב, אני בכוונה אומר מלאכת היתר, כי מלאכת איסור, למשל אם אני אומר לגוי לעבוד בשבילי בשבת, ואני גם מרוויח שכר על הדבר הזה, השכר שהרווחתי זה לא שכר שבת, זה שכר איסור. השכר של מלאכת היתר הוא שכר שבת. השכר של מלאכת איסור זה שכר איסור. זה גם שכר שבת, לא? לא, שכר שבת זה שכר היתר. בהכרח? כן, אני אגיד לך גם למה. בגלל ש... ופה אני מגיע לנפקמינה ביניהם. למשל, שכר איסור יהיה אסור בעוולה. שכר היתר מותר בעוולה. אם הגוי שכיר שלי בכל יום... אבל אם אני פותר את הבעיה של אמירה לנוכרי, ואני פותר גם את הבעיה של בעוולה, אז זה בסדר. צודק. נכון. אבל אמירה, אבל באופן כללי, אמירה לנוכרי, אם יש בו אמירה לנוכרי, אז זה כבר לא מוגדר כשכר שבת, זה מוגדר כשכר איסור. כן, וזה דבר שאסור מצד אמירה לנוכרי. כן. אבל יש, כאילו, יש גם את האיסור של שכר שבת, אני כאילו עובר על שתי איסורים. נכון. כן. אם אתה מצליח. לא, אם יש בזה אמירה לנוכרי, זה לא שכר שבת. אין את שכר שבת, לא שייך. כי אם אין עוולה,
כי אם אתה לא יכול בעבלה, אז סימן שזה לא שכר שבת. לא, בסדר. כשהוא מסך שבת, הוא אומר, זה אסור. זה אסור, כן. שניהם אסורים, רק צריך להבחין ביניהם כדי לדעת אם אפשר להבליע. כי למשל, אם הוא שכיר יום בשבילי, אם הוא שכיר יום, למשל, כל יום הוא עובד, והוא עובד גם בשבת, אז אני לא יכול להגיד שיש פה עבלה. כי זה שכר איסור. כי זה אסור בכל מקום. בדיוק. עכשיו, אז מה הרעיון של האיסור הזה של שכר שבת? רש"י ותוספות אומרים, זה גזרה שמה מקח וממכר, שמה תכתוב. אבל באמת, בשורש הדברים, שכר שבת, האיסור שלו, זה בגלל שאתה מזלזל ביום שבת. אתה עושה משבת ביזנס. איך אתה אומר, יש משפט שאומר, האמריקאים אוהבים להגיד אותו. Time is money. ברגע שאתה הופך את השבת ל-time is money, אתה מתרגם את השבת לכסף, זה זלזול בשבת. ממילא, מכאן אני כבר מגיע לפתרונות ההלכתיים שלו. אז איך יודעים שזה, כאילו לכאורה, אם זה לא נכון מה שאתה אומר, אז למה עבלה גם, אבל לא יעזר. כולם הם עובדים, הרבה אנשים עובדים בשבת במצרות. יפה. מה מותר עבלה, יש פה זלזול בשבת. יש פה זלזול בשבת, אתה צודק. השאלה היא, למה, אתה שואל למה עבלה זה מותר, למה עבלה זה מותר, זה השאלה שלך. לפי מה שאתה אומר, איפה רשתות אותם ימים? אז אני אסביר לך למה. שימו לב, למה העבלה זה אסור? זה מותר. הפתרון הראשון של שכר שבת זה העבלה בזמן. המקור של זה הוא מופיע אצלכם, בגמרא, באותה גמרא. שאם הוא היה שכיר שבת, שכיר חודש וכו', אז בעצם מותר. למשל, הוא שומר על השדה שלי במשך חודש שלם. במצב הזה אין פה שכר שבת. למה? כי הזמן של השבת מובלע בתוך זמן ימות החול, ואפילו עבלה של כמה שעות היא מועילה. חומר מרש"ג, אפילו עבלה של כמה שעות היא מועילה, למה? שאלה גדולה היא למה. כי באמת, יש לי פה כוונה ישירה ליהנות מזמן שבת? לא. אני אומנם נהנה מזמן שבת, אני נהנה ממנו, אבל לא באופן ישיר. חז"ל אמרו ששכר שבת שהם עשו אותו, בגלל זלזול בשבת, הם התירו כשיש סוג של היכר. במצב הזה, למרות שאתה נהנה מהזמן של שבת, היות שיש את ההיכר הזה, אז זה לא הנאה ישירה מזמן שבת. ולכן חז"ל אמרו, פה אנחנו לא גוזרים. כי זה כבר פגיעה בשינוי. פגיעה בשינוי בעקיפין, זה בסדר. זה בסדר. מצד יכול לעבוד כל השבת, לא כל כך הרענתי את ה... לא, אם הוא עובד כל השבת זה שכר שבת. אבל אם הוא עובד כל השבת, בנוסף הוא גם מוסיף ביום שישי שעתיים, בזה שעתיים, וכל זה זה הסכם התעסוקה שלו כמקשה אחת. יש לו כוונה ישירה, אבל גם בזמן שבת, בסופו של דבר, עושה את היחס. נכון שהוא עובד לפני שבת ואחרי שבת, יש לו כוונה גם לעבוד בשבת. נכון. שרוצים אותו בשבת. אתה צודק, אתה צודק. אני אגיד לך מה, אני אגיד לך איך הדבר הזה הוא נפתר. הכל הולך אחר החיתום. והיות שאתה חותם על הסכם תעסוקה, שם זה נבחן. בהסכם תעסוקה שלך, שם זה נבחן. ואם בהסכם התעסוקה אין הנאה ישירה מזמן שבת, זה בסדר. למרות שהוא מערים, ולמרות שהוא לוקח שעתיים פה, שעתיים פה, היות שהוא כלל את הכל במקשה אחת, בהסכם אחד, הדבר הזה פותר את בעיית שכר שבת. כי הולכים לפי מה שכתוב. מה שכתוב זה החיוב הפורמלי, יש לו הכי תוקף. אז זלזול שבת לא פתר, באמת, אבל לדוגמה באמירה לנוכרי, שעכשיו לדוגמה, אמירה לאמירה, פה אתה כן פותר. א', יותר פחות נוח לבן אדם לבוא ולהגיד לגוי, תגיד לגוי, זה כבר יותר רחוק. אז פה אתה כן יכול להבין שיש פה פחות זילותא בשבת. בוא נסתור פה את הדבר של זילותא בשבת. המלצר עובד בשבת. מבחינת הזילותא של השבת היא נשארת. אבל מצאתי פתרון עקיף, אבל הזילותא של שבת נשארת פה, אני לא רואה... אבל זה בהיכר. יש איזה היכר. ההיכר הזה זה מה שעושה את ההבדל. גם הזילותא היא לא גדולה בכלל. צריך להבין את זה גם. כי זאת מלאכת היתר. בסוף זה מלאכת היתר. חכמים אישורים מרחב המחיה. מה שלא רצו, שתעשה מלאכתך בשבת על ידי גוי, ובעצם על ידי זה תעקוף את איסור התורה. אבל מלאכת היתר מותר לעשות בשבת. רק מה הבעיה? שכאילו מה, אתה עכשיו אתה עובד גם בשבת, אז מה הפה? אתה צריך מנוחה בשבת. כן, זה לא על הלא תעשה, זה המצד התשבות. כן? אז בסדר. אז מהרגע שזה מלאכת היתר, וזה לא במוצהר בשבת, אז זה בסדר. כן, זה מה שגם... זה בעצם ההיכר הקטן הזה שעושה את כל ההבדל. שהוא הופך את הדבר ל... טוב, אז זה לא זילות הישירה. יש בזה אמנם, אתה צודק, אני מבין את הקושיה שלך. אבל ההיכר הזה הוא מה שבסוף יוצר את ההבדל. אבל אם אתה
זה כמו שתביא למשל לאשתך פרח בשינוי. זה לא מתאים. כן, מה אתה אומר? מה היחס לזה שרש"י תוסף את אמרו שם יכתוב? מי אמר שזה זה בשבת? כאילו, יכול להיות שזה בכלל לא משנה שזה בשבת. כן, זה... שהרוב אומר גם לזה בשבת, אלא שם יכתוב. אתה אומר, כשמדברים על רש"י ותוספות של משה מיכתוב, רש"י ותוספות דיברו על האיסור, מה שנקרא ההלכתי, כלומר ההסבר ההלכתי לדברים. אני מדבר על ההסבר העיוני רק בשביל נופך לפתרונות. אולי ההסבר ההלכתי הוא היחיד שיש. יכול להיות, אפשר להגיד, אפשר לומר. אפשר לומר, אני רק רוצה להתאים את הדברים. לא, אני מקבל, אני גם... יפה. כן. נגיד... שכיר שנה, שכיר חודש, אבל הוא לא באמת... שבולע לקט, הוא אומר, והרמ"א מביא את הדברים האלו גם כן להלכה בש"ז, שאם אתה עושה שכירות עם בן אדם, אתה עושה איתו הסכם, עם שומר, מלאכת היתר, שהוא יעבוד בכל יום, הוא יעבוד חודשית, אבל על כל יום הוא יקבל זהוב. בסוף החודש אתה מביא לו 30 זהובים. אומר השיבולע לקט, זה נקרא שכר שבת. למה? כי אתה סגרת איתו על כל יום זהוב, אתה פירשת שביום שבת הוא יקבל זהוב. אבל אם אתה אומר לו, תראו עד איפה זה מגיע, כלומר הטרמינולוגיה, אם אתה אומר לו ש... אתה לא אומר לו את זה, אתה לא אומר לו, בסוף החודש תקבל 30 זהובים. זה מותר. אז אם נגיד יש לי שתי מצרים, שאתם עושים יום כן יום לא. אני אומר לכל אחד, הם קבלים שכר עוד 30 שקל. ואחד יצא שורה שתי שבתות והשני שתי שבתות, זה שכר בעבודה. כן, הכל תלוי בהסכם. איך זה התפרש בהסכם? בהסכם התעסוקה. אבל אני אתם כל סוף החודש 30 שקל, אתם עובדים יום כן יום. גלובלי מה שמתחיל. כן, גלובלי. שכר גלובלי זה בסדר. גלובלי בלי פירוש. בלי פירוש של כל יום כמה תקבל. זה לא. יפה. אז עכשיו, אז דיברנו על הבלעה בזמן. עכשיו, אני שאלתי את עצמי הרבה זמן, כשהכנתי את השיעור, שאלתי את השאלה הזאת. אמרתי, רגע, אני לא מבין. קבלנות, הריסות, במצבים הללו, לא ראיתי את השאלה הזאת בפוסקים בצורה מפורשת, לקחתי את הזמן לחפש ומצאתי. הרי כשהקבלן, בואו רגע תחשבו, כשהקבלן עכשיו, למשל, אני מביא לו לתפור לי בגד, והקבלן תופר לי בגד, מסיים, מביא לי אותו. האם זה שכר שבת? למה כן? לכאורה, שכר שבת. כי הרי הערך של הבד עלה כתוצאה מזה שהוא תפר לי, נהניתי. מזה שהוא עבד בשבת, בוא נגיד שהוא עבד רק בשבת. רק בשבת הוא עבד, הוא לא עבד בימי חול. החזיר לזה מוצא שבת. מעצמו, מיוזמתו. ואני אומר רגע שנייה, הבגד שלי היה בד, היה שווה 20 זהוב. עכשיו הבגד הזה הוא שווה 30 זהוב. כי הרי עכשיו מבד הוא הפך להיות חולצה. אז האם יש בזה שכר שבת? אתם הבנתם את הקושיה שלי? יש פה רווח. ממלאכת היתר. אתה לא עבדת, לא עשית כלום. כל השכר שבת... הגוי עבד. הוא עבד. השכר שבת זה על ישראל כאלה, לא? השכר שבת, כן. בסדר לסדר. לא, אני אומר, פה זה גוי עבד. מה אכפת לי? מה שכל קשור שכר שבת? הגוי לא עבד, לא הייתם עובד את הצלב שלך. אני ישבתי למדתי מול השבת. אני הבאתי מחר הסגר על שבת. אם אני יודע מצד פשוטה בשבת, ודאי שיש. אני יודע מצד רש"י בתוספות שלא לבוא לכתוב, מה לכתוב? זאת אומרת, מצד מה? אני אגיד לך מצד מה. אין זילותה. אתה יודע שאם אתה מזכיר את הנכס שלך לגוי לשבתות, או שאתה מזכיר לו לחודשית ואתה אומר לו על כל יום תביא לי 200 שקל, זה שכר שבת. אתה לא עושה שום דבר. אתה מקבל כל יום 200 שקל, 200 שקל, 200 שקל. כי זה פריון. זה שכר שבת. אבל פה זה שכר שהוא, גם כן אתה מרוויח על שבת, מה? אני הבאתי לכל יכול להגיע, תעשה לי מזה חולצה, ככה. הוא עבד רק בשבת. מה רק בשבת? שעבד רק בשבת, מה אכפת לי? אבל הרבה זה בגלל זה. כמו שאתה משלם בשכר, הכל הכל יש ככה. אני רק שואל, הערך שלו עלה, האם זה שכר שבת? הוא מרוויח כסף, בשבת. נכון, אבל הוא פוחד. האמינה שלך
נהנתי מזמן שבת. נהנתי מזמן שבת. זה חילוקים שאתה לא בעבירה נוחי, אבל זה לא כמו עם השכר, אז אתה משלם לו ככה חודש. אז בואו נתקדם, אני אגיד לכם כבר שבאמת, אל תדאגו, אתם צודקים, אין בזה שכר שבת, השאלה היא למה. אז התשובה מופיעה בר"ן, במקום מספר 13 אצלכם. אומר הר"ן, הוא ממשיך אותו ר"ן שדן על קבלנות, על ההבדל בין קבלנות לבין שותפות להריסות. זוכרים שהוא אמר שבשותפות יש אמירה לנוחרי, ובהריסות אין אמירה לנוחרי כי היא לא מוטלת, כי היא מוטלת עליו. הוא אומר הר"ן, אבל יש נקודת דמיון בין שותפות להריסות. מה נקודת דמיון? לגבי שכר שבת. שבשניהם אין. למה? אומר הר"ן, למרות שגם אם תזכיר אותו, גם אם תיתן אותו בקבלנות רק בשבתות, או בהריסות רק בשבתות, אין בזה שכר שבת. השאלה היא למה? כיוון שלמדנו שצריך כוונה ישירה מזמן שבת. הזמן שבת, הבנו. עוולה בזמן, מותיר. כוונה ישירה. אין כוונה ישירה. הגוי כשהוא תופר לי את הבגד, הוא עובד, הוא תופר בגד. הוא לא מחפש להרוויח לי זמן, להרוויח לי כסף. זה מה ש... בעצם, מה שאני רוצה להגיד זה מה שאתם אמרתם. הר"ן בעצם אומר את הדברים, אתם צודקים. כאשר אין כוונה ישירה, כמו בסחירות נכס, תביא לי, קח את הסחירות, תביא לי 30 שקל ביום, 30 שקל ביום. אני עושה כסף מיום שבת, מהזמן, בצורה ישירה. אבל פה אין כוונה ישירה ליהנות משכר שבת. ולכן הרווח, אומר הר"ן, על השותפות ועל ההריסות, הרווח מגיע לישראל ממילא. הממילא הזה פירושו כוונה עקיפה. כלומר, הבלעה, בוא נקרא לזה ככה, בכוונה. בכוונה יש הבלעה, נגדיר את זה כרגע. גם אם הוא משביח אותו, כנדי תביא אותו ביום ראשון, תעבוד ב-50, לא אכפת בעצם, זאת הנקודה. אתה אומר שזה כוונה של ישראל. כן, מצד ישראל, לא אכפת לי מתי הוא יביא, אבל... נכון. זה כמו הבלעה. זה לא כל הנקודה של בינוחי תריד. של? זה כל הנקודה של בינוחי תריד, כאילו... של מה אתה? בינוחי תריד. אה, בינוחי תריד. זה כל הנקודה הזאת, לא? כן, נכון. תעשה מה שאתה רוצה. כן. הוא יחיד את זה בשבת, תשאל לגבי. מה אכפת לי? כן, נכון, בדיוק, מה אכפת לי על זה? זה איזה נקודה. מה אכפת לי על זה? אם של הגוי מרוויח, לא מעניין אותו גם כן. עכשיו, יפה. אז זהו, נראה לי שסיימנו את שכר שבת, ועכשיו נעבור למראית עין. אני יודע שאני מגיע ל4:30, אבל אני אשתדל לעשות את זה ממש בקצרה. זה חשוב, כי זה ממצה את הנושא. עכשיו אנחנו נדבר על מראית עין. הבעיה שאתה מותר מחכים. מראית עין, שימו לב, מראית עין, מראית עין, זה איסור שאין מה לדבר עליו, כולם מכירים אותו, כולם מדברים בלי סוף, מיך זה שמו נקרא וכולי. עכשיו, שימו לב, מראית עין, מראית עין, איך אנחנו פותרים את הבעיה של מראית עין? בוא נדבר ישר על הפתרונות. איך פותרים את הבעיה של מראית עין? מה דעתכם? תחשבו. מקום שלא רואים. אנשים רואים. אז מה זה מקום שלא רואים? בוא נסתיר מהאנשים. אם מסתירים מהאנשים, אין מראית עין. ציפית לשאלה הזאת. אתה שואל, שואל לי דור שאלה נפלאה, שואל אותה עתז. שואל עתז, רגע, אני לא מבין. אתה אומר לי במקור מספר 16, אמר שמואל במועד קטן, אמר שמואל מקבלי קיבולת חוץ, בתוך התחום אסור, חוץ התחום מותר. למה חוץ התחום מותר? כי אנשים לא רואים, אנשים לא הולכים חוץ לתחום. בשבת אנשים לא הולכים חוץ לתחום. אז הם עובדים שם האנשים, אין לזה מראית עין. שואל עידור, שאלת התז שמה? רגע, אני לא מבין, אבל אנחנו יודעים כבר שהלכה כדעת רב, שאמר בכמה מקומות שכל מה שעשו רחמים משום מראית עין, עשו אפילו בחדרי חדרים. אז מה, עכשיו אני יושב פה, אני עומד פה ואומר לכם שבואו נסתיר את זה מאנשים. אומר התז, תקשיב, מראית עין זה איסור שמולבש על משהו. הוא מולבש על מלאכה דאורייתא או מולבש על מלאכה דרבנן.
אנשים יכולים לחשוד בי שאני אוכל חזיר, אנשים יכולים לחשוד בי שאני מחלל שבת. באלה, במצבים הללו, אנשים יכולים לחשוד בי שקיבסתי בשבת. במצבים הללו, יש מרית עין שאני עושה איסור דאורייתא. בדבר הזה אמרו, אומר התוספות, שאפילו בחדרי חדרים אסור. אבל במרית עין שיש בה איסור חשד, איסור דרבנן, כמו הנידון דידן, אמירה לגוי, יחשדו שאני אגיד לגוי בשבת, זה איסור דרבנן. אין מרית עין בחדרי חדרים. לכן בחדרי חדרים מותר. לכן אומר שמואל, מקבלי קיבול תוך התחום אסור, כי יש אנשים, חוץ לתחום מותר, כי זה נסתר מעיני אנשים. זה פתרון אחד שובה בפוסקים. פתרון שני שובה בפוסקים. אז באמת, זה הפעל לרבנני? כל מה שעשו לרבנני מרית עין בחדרי חדרים? אין, כן, ככה הוא אומר. התז בשם התוספות. וגם האחרונים, כאילו יש הרבה אחרונים שם. מה, אבל מי זה כבונה? זה איסור דרבנן. מי זה כבונה? זה איסור, למה? זה מרית עין לדאורייתא. כבונה זה דאורייתא. יפה. עכשיו, פתרון מספר 2, שובה הפוסקים. בואו נחשבו על הדרך, יצירתית. למה המזגן התקבע? אפשר להדליק אותו? שקצת מתעורך. דרך יצירתית. איך אנחנו מתגברים על מרית עין? אמרנו לו או שמסתירים או שמה עושים? שכולם ידעו שזה לא... מרימים שלט ועושים, אני עושה בהיתר, אני עושה בהיתר. במילים אחרות עושים פרסום נגדי. פרסום נגדי. איפה הדבר הזה הוא בא בפוסקים? אתם זוכרים שלמדנו את רשמם ג' רשמם ד', אני חושב בתחילת רשמם ד', אם אני לא טועה, או מם ג'. כתוב שם היתר של הגאונים. הגאונים אמרו, רבי גאון אמר שאם אתה רגיל להסתיר נכס שנים לגוי, שנים על גבי שנים, בשכירות בדרך כלל יש מריתיים, שמה יגידו שאתם אתה מעביל אותו באמירה לנוכרי, בשכירות יום, אבל שכירות נכס, אם אתה רגיל להסתיר לגוי שנים, כבר מתבטלת מרית העין. למה? כי אנשים כבר יודעים שזה בשכירות. יש פה פרסום נגדי. ורב לתרונאי גאון אומר, שאם אתה קונה נכס מגוי, חנות של גוי, קנית אותה, ואתה לא נכנס אליה, אתה מיד מזכיר אותה לגוי, שהוא יעבוד בה. אומר רב נתרונה, אין בעיה. למה? כי אין שם גוי, אין שם ישראל, לא נקרא עליה. פרסום נגדי. פרסום נגדי. עכשיו, איפה הדבר הזה הובא בפוסקים? אתם אומרים, אולי זה רק היתר של הגאונים. מנחת יצחק. המנחת יצחק. הוא דן במצב שבו יש... יהודי אחד זקן בן 74 שהוא כבר היה זקן, כבר לא יכל לעבוד יותר, והוא רצה להזכיר את החנות שלו, חנות הפירות לגוי. עכשיו הוא הזכיר את זה לגוי, אבל יש בעיה של מרית עין. מה אומר המנחת יצחק? ביצחק וייס אומר, יש לי פתרון, סגור את החנות לחודש, בחודש יוצא לך בית כנסת ותתפלל, וכשאתה מתפלל כל יום תצעק קבל עם ועולם, אני מזכיר את השכירות, את החנות שלי, חנות פירות שאתם מכירים מהשוק שלי, מזכיר את זה לגוי. בהתאו, לא אמרתי לו לעבוד בשבת. וככה במשך חודש, ואחרי החודש הזה, שהגוי ילך ויוריד את השלט שלך מהשם שלך, וישים את השלט שלו. כאן העסק של מוחמד. הדבר הזה, זה פרסום נגדי, זה... עכשיו, מתחיל יצחק אומר, תבינו, זה... כל זה כאילו אוכל את כל... לא, זה לא... כל זה כאילו עושים את השלט שלו וזהו. האמת היא שהפתרון הזה זה לא פתרון שהוא הציע, אלא השואל הציע, והוא חתם עליו. כלומר, הוא אומר, והמתחיל יצחק אומר לשאלה שלך, הוא אומר, הכל לפי ראות עיני הדיין. הוא אומר, מרית עין זה חורבה, זה יכול לצאת מזה חורבה גדולה לשבת. לכן, הכל לפי ראות עיני הדיין. אם הדבר הזה לדעתך הוא יהיה מספיק בשביל שלא יהיה מרית עין, שלא יגידו, זה בסדר. וכאן מגיע ההיתר הזה של פרסום נגדי. עכשיו, ההיתר השלישי, ואני אגיד אותו בקצרה, קצירת העומר, צורך רבים. הגמר מסכת ראש השנה מדברת על רבן גמליאל. שרבן גמליאל היו לו בעליית ביתו צורות של שמש, ירח וכוכבים, של כוכבים, של, סליחה, של הירח, כדי שכל העדים שיבואו, הוא היה נשיא, שיגיד להם, כזה ראית או כזה ראית? אבל איך זה הוא עשה דבר כזה, שואלת הגמרא? הרי אסור לעשות לחוק בקיר או לצייר דמויות של ירח ושמש וכו', וכוכבים. אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, היות ששכיחי רבים אצלו בבית, ברבים לקח השדה. כלומר, מלאכת רבים
מלאכה עסק של רבים, אין לזה חשד, אין מריטיים. למה אין מריטיים? מסבירים המפרשים, בגלל מחצית השקל וציצת אליעזר, כיוון שרבים הם זהירים, אם רבים עושים משהו כזה, אומרים בטח הם עושים את זה ביתר. זה הדבר השלישי, וההיתר האחרון שנדבר עליו, ואני מצטער שאני גוזל את זמנכם שוב, זה תלייה ביתר, ופה אני באמת אקצר, למרות שזה חלק ארוך, אני אקצר מאוד. הגמרא מסכת עבודה זרה לפניכם, במקור 5, אמרה שאם אדם אסור להזכיר את המרחץ של אדם, של יהודי, אסור לך לתת בסחירות לגוי, כי אנשים יגידו שאתה מזכיר סחירי יום. אבל אם אתה מזכיר את השדה שלך לגוי, זה מותר, והם לא יגידו שאתה מעסיק סחירי יום. למה? כי דרך אנשים לתלות לעשות בהריסות יום, בסחירות, סליחה, בהריסות. כלומר, כשדרך אנשים לתלות במלאכת היתר, הדבר הזה מותר, וכשדרך אנשים לתלות במלאכת איסור, הדבר הזה אסור. הראשונים נחלקו ממש מחלוקת משולשת בגמרא הזאת. אני אגיד רק את שתי הדעות שנפסקו להלכה, לא לדעת רבנו תם. דעה ראשונה, דעת הראש. הראש אומר, כפשוטו, תלוי בדרך אנשים. אם דרך אנשים לעשות ככה, בקבלנות, אין שום איסור של מריטיים. כי אין בקבלנות, דין אמירה לגוי. אבל אם דרך אנשים לעשות בסחירות יום, אז אסור, כי יתלו בסחירות יום. עכשיו, ארן, הוא לא מסכים לראש. ארן אומר, לא, מה פתאום? הסיבה שהתירו את המרית עין בהריסות, זה בגלל שדרך אנשים לתלות, לעשות בהריסות, וגם הגוי מוכיח בעצמו שיש פה הריסות, כי בסוף החודש הוא לוקח פירות מהנכס. ואנשים, אומר הבית יוסף, יושבים ומצפים וחוקרים מה קורה עם הנכס הזה. והם, כן, כן, ככה אומר הבית יוסף, אנשים במילים האלה חוקרים, הם בודקים, רגע, הגוי לקח, לא לקח, הגוי לקח, לא לקח. הם רואים שהגוי לוקח, אז יש מעשה המוכיח, אומר הרן, כדי להתיר את מרית העין בתלייה ביתר, אני צריך גם, כשדרך אנשים תהיה לעשות ביתר, וגם שהגוי יקבל פירות מהנכס. עכשיו תקשיבו לב, נשימו לב, אה? כאילו אכן בסוף זה יהיה ככה. כן. כלומר ש... שרק יתלו. הוא צריך, כלומר, צריך, כן, תתליה, גם מעשה מוכיח של הגוי. כאילו דרך אנשים הם מעשה. וגם מעשה מוכיח של הגוי, שזה באמת זה המעשה הזה. זה לא מעשה מוכיח, אני זוכר, כמו שזה זכור לי, אבל כשבפועל גם זה יהיה ככה, זאת אומרת, אתה לא יכול לעשות שדה במצב אסור ולתלות שאנשים, כאילו, מה זה? זה לא מדויק, זה לא מדויק, כי הרן אוסר קיבולת. שימו לב, הנפקמינה הגדולה מאוד, זה היום דרך אנשים למשל לבנות בתים, כמה מסבירת אז בה... כן, בבתים, נכון. אנשים היום רגילים לבנות בתים, בקבלנות, בקבלנות לבנות בתים. כולם, אין אף אחד שעושה בסחירות יום. אתה הולך לבית לקנות בית, אתה פונה לקבלן. היום דרך אנשים בצורה ברורה לבנות בקבלנות. האם מותר לך לקבלן שלך לעבוד בשבת? לפי הראש, כן. לפי הרן, לא. כיוון שהקבלן לא לוקח פירות מהנכס, מגוף הנכס. דבר זה הוא נפקמינה אדירה להיום. נפקמינה אדירה. מה פוסקים הלכה? כשאתה מרית העין, יש את הבעיה? כשאתה אומר לתוך, כן, אני פותר את הבעיה. כן, מרית העין. קיבולת, קיבולת, אין שום בעיה, עשר שבת, כלום. מרית העין. אומר הרן, אסור קיבולת, קיבולת אסור. למה? כי הוא לא מקבל פירות מהנכס. הראש אומר, ורי, אומר לא, מה פתאום? קיבולת מותר, דרך אנשים מקיבולת, קיבולת מותר. כי אנשים לא יתלו באיסור, לא יתלו שזה סחירי יום. עכשיו, זהו, זה ארבעה היתרים. עכשיו, למה אתה אין פורסם לכל... למה אתה חושב שפה למרית העין? לא כל כך הבנתי. מה, לפי הרן? כן, לא לפי הרן. מה שזה פורסם לכל? כי הגוי לא עושה שום מעשה מוכיח. הם יגידו לא, הוא סחירי יום. אני יודע שיש גוי שזה קבלנות עובד לי בבית, גם לך לא תהיה בעיה. כולם יודעים שיש גוי שהוא בונה את המבנה של הדירה שלי. בקבלנות? בקבלנות. בקבלנות. לא, אז עדיין לרן יהיה בעיה. למה? כי הרן יגיד, לא, לא, אולי זה סחירי יום. לא, אם יהיה אנשים, אבל דרך העולם קבלנות, זה מותר. אבל דרך העולם קבלנות. הבעיה אם הם לא יודעים. ורוב העולם נוסעים בקבלנות, ולכאורה הם צריכים לתלות בקבלנות. אומר הרן, זה לא מספיק מה שרוב העולם עושים, והיו צריכים לתלות בקבלנות, כי הם יחקרו.
ואז כשהם... וכשהתברר שהוא לא מקבל מהפירות, אז הם לא ידעו בעצם, אין פה משהו שמוכר שזה היה בקבלנות. אז אתה אומר שאם זה פשוט... אבל אם זה יודעים לכולם שעושים בקבלנות, לכאורה, כלומר, יודעים על זה, לא דרך העולם, יודעים על זה. אה, עליו ספציפי, כן. כן. כי בגלל פרסום נגדי. כן, בגלל כן, זה. כן, כן, כן. כן, כן, כן. אם זה פרסום נגדי, הכל בסדר, כן. הכוונה אם אין פרסום נגדי. סתם ככה, בסתם. אם אני שם שלט על ה... אם אני שם איזה שלט על ה... זה כן, כן, פסום נגדי הכל טוב. לכל הדבר הוא עובד בקבלנות. זה מספיק? כן, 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 זה מותר. כי זה יותר אחר. בסדר? עכשיו, הלכה למעשה, השולחן ערוך מדייקים הראשונים, הדברים שלומדה בידיו והשולחן ערוך, הם אומרים שההלכה כדעת הראש. כי השולחן ערוך הזכיר את המילים דרך העולם. אבל המורים לא אוהבים את היתר הזה, המורים, מורי ההלכה, הם לא אוהבים, הם פוסקים במוהר"ן, אומרים לא, אין דבר כזה. איך אומר פוסקי תשובות? הרבה מאוד פוסקים אומרים למעשה, גם כף החיים וי והכתב סופר והאגרות משה וכו', אומרים, חומות השבת נפרצו, אסור, כשחומות השבת, יש סכנה של פריצת חומות השבת, אנחנו לא סומכים על היתר הזה, ההלכה כדעת הר"ן, קיבולת זה דבר שהוא אסור, אלא אם כן יהיה את היתרים אחרים, אבל מצד תלייה בהיתר, אנחנו לא מתירים. ועכשיו אנחנו חוזרים ברשותכם ומסיימים בנקודה הזאת של הרב לנקרי. נו, איך אנחנו פותרים את הבעיה שלו? אז בואו נחשוב. אנחנו צריכים לעקוף את אמירה לנוכרי. בואו לא נדבר על אמירה לאמירה כי אין לנו כל כך זמן. אנחנו אומרים שאנחנו, הוא יגיד להם פשוט, במקום לעבוד בסחירות עם סחירי יום, תקבלו על כל טון טחינה שאתם מכינים בחודש הקרוב, X שקל, נגיד 500 שקל. לפי טונאז'. ואז יש לי את היתר הזה, מבחינת שכר, אמירה לנוכרי, אני בסדר. עכשיו צריך שכר שבת כוונה? לא. כיוון שזה קבלנות. אז יש פה אבלעה בכוונה, כי זה קבלנות. ועכשיו, הרב לנקרי סיפר לי שהכל נמצא במפעל בקומה הזה, אף אחד לא יודע כשהמפעל פועל. אין שום ערובה או משהו שמוציא עשן, הכל, המפעל פועל או לא פועל, אין מכוניות שיוצאות ובאות. הוא אמר לא, אין בשבת. אבל זה בתוך החום. לא, זה באתרות. זה באתרות. זה באתרות. ואני שאלתי אותו, אני שאלתי אותו, מה זה אתרות? אמר לי, אתרות, אזור תעשייה, זה, זה. אתרות זה רחוב. אתרות וכולי. זה מקום שבועל, למרות שגם בזה יש דיון. גם בדיון. זה כמו חוץ לתחום. ולכן יש פה הסתרה, אפשר לבנות לרב לנקרי, היתר נפלא. להכין תחינה. להתחין תחינה, חזקו וימצאו. לא שתנו עוד דבר. כאילו יש לך משהו לרד, לא? אמרנו לו שעדיין יעשה גם כל הדברים האלה, ויוסיף להם שאם הם מוכנים שלא לעבוד בשבת, שייתן להם גם 70%. זאת אומרת, מה שנקרא, שהוא אומר להם, אני מעדיף שלא תעבדו בשבת. והם העדיפו לעבוד? מה? הם העדיפו לעבוד, כן.